מתוך 5,000 דירות האחרונות שבדקנו, 1,882 מהם היו עם ליקוי רטיבות אחד לפחות. זה נתון מטורף. שלום, אני אלכס דנה ואני מהנדס ובעלים של להד הנדסה, חברה לבדק בית. בסרטון הזה אנחנו נעבור על מערכות אינסטלציה, מהי מערכת אינסטלציה בדירת מגורים, מה הבעיות שלהם, מה הכשלים שאנחנו רואים ואיך לדאוג שבאמת לא יהיה לכם כשלים באינסטלציה. כדי להבין איפה הבעיות מתחילות, אנחנו קודם כל צריכים להבין מהי מערכת אינסטלציה ואיך היא מורכבת. בגדול יש לנו שני חלקים באינסטלציה שהם בעצם מופרדים לגמרי. אז המערכת הראשונה היא מערכת הזנה. המערכת הזנה של המים זה בעצם מה שמכניס לכם מים לתוך הדירה. זה מגיע מהמערכת העירונית אל מערכת הבניין, וממערכת הבניין מגיע לחנוכיה. החנוכיה זה המחלק מים הדירתי שנמצא אצלכם בבית. אפשר להסתכל על החנוכיה הזאת ממש כמו לוח חשמל דירתי. יש לכם הזנה אחת שמגיעה אליה, ומשם מתפזר לכל הנקודות מים שיש לכם בדירה. והמערכת השנייה היא מערכת הניקוז והביוב, שזה בעצם אחרי שהשתמשתם במים, כל מה שיוצא מהדירה כדי לרדת חזרה לביוב. המערכת הזאת גם נקראת מערכת דלוחין בשפה המקצועית. אחד ההבדלים המשמעותיים בין שתי המערכות זה שמערכת הדלוחין, שזה הביוב והניקוז, היא בעצם קורית במצב שאין בה לחץ, אלא פשוט יש לנו גרביטציה, שזה פשוט צינור שהוא נמצא בשיפוע, ולכן המים יורדים בקצב שלהם עד למטה. ובמערכת השנייה, במערכת ההזנה, אנחנו בלחץ, כי אנחנו רוצים שהמים ייצאו עם לחץ מסוים שיצא לדירה שלכם. אז בתחילת הסרטון אני אמרתי שמתוך 5,000 דירות האחרונות שבדקנו, היו 1,882 שהיה להם ליקוי רטיבות. עכשיו אנחנו צריכים להבין את הליקויי אינסטלציה ורטיבות האלה, מה הם, מה הסוגים של ליקויים שאנחנו מוצאים ולמה הם קורים. קודם כל, מערכת ההזנה שלנו, בואו נתחיל לעבור עליה. מה שקורה הרבה פעמים זה שיש לנו נזילה במערכת הזנה. זה קורה פחות אגב מבעיות בביוב, אבל זה קורה. ומה שקורה, כדי לבדוק את זה, אנחנו פשוט שמים שעון לחץ, משאירים אותו ורואים שהלחץ לא משתנה, כי אם המערכת סגורה לגמרי, הלחץ שמתקבל בשעון בקצה אמור להישאר זה גם לאורך זמן. במידה והוא יורד, אנחנו רואים שיש לנו נזילה איפשהו. ליקוי נוסף שמאוד נפוץ זה שימוש בצנרת לא נכונה. מה הכוונה? הכוונה שהקבלן משתמש בעצם בצינורות שאין להם תקן ישראלי ושאסור בכלל להשתמש בהם, או לחלופין שיש להם תקן אבל אסור להשתמש בהם במקום הספציפי שהם שמו אותו. לדוגמה, לשים צינור גמיש שהוא בתוך בטון, זה דבר שהוא בעייתי. אם זה מתחת לריצוף וזה בעצם יכול להימעך, זה דבר שהוא לא תקין. זה גם משהו שאנחנו רואים. כדי לראות את כל הדברים האלה, אנחנו רוצים בעצם לצלם את הקווים באמצעות מצלמת סיב אופטי, וככה אנחנו יכולים לראות באמת מה קורה בתוך הצנרת. אנחנו מדברים פה על הצנרת דלוחין, שזה הביוב והניקוז. הצנרות האלה הן יותר רבות, ואפשר להיכנס אליהן מצלמות דרך הפתחים שיכולים להיות. ליקוי נוסף שאנחנו רואים המון, זה בעצם שיפועים לא תקינים בצנרת הדלוחין. הכוונה שלי היא שכמו שדיברנו מקודם, הצנרת הדלוחין שלנו היא עובדת בשיפועים, בעצם יש שיפוע שהוא בירידה ובזכות זה המים יורדים. מה שקורה הרבה פעמים, יש לנו מים שעומדים בצינור, ומים עומדים בצינור זה אומר שהשיפוע לא תקין. אז אם השיפוע לא תקין, המים לא מתנגזים ויש לנו ממש מים עומדים כל הזמן. עכשיו, אם זה קיצוני, אז בכלל המים לא יורדים ולא מתפנים משם. אם זה לא קיצוני, עדיין יש לנו מים עומדים שפשוט גורמים גם לריח לא נעים וגם מביא חרקים ודברים כאלה, אז זה גם ליקוי שאנחנו פוגשים הרבה. יש עוד הרבה ליקויים שיכולים להיות בצנרת. אני לא רוצה בסרטון הזה לעבור על כל דבר וכל דבר, אבל מה שחשוב להבין זה שכל הליקויים האלה בסופו של דבר גורמים לנו לרטיבות. מה זה אומר? זה אומר שמתחת לריצוף נכנסים מים, והמים האלה מתחילים להתפשט בכל הדירה, גם בדירה שלכם וגם אצל השכן בהרבה מקרים. ואז אתם רואים את מה שרואים בכל דירה עם רטיבות, שזה עלייה קפילרית. עלייה קפילרית זה בעצם רטיבות שאנחנו רואים מעל הפאנל בריצוף שנוצרת, בגלל שיש לנו מים מתחת לריצוף,
ויש אפקט פיזיקלי, אל תשאלו אותי למה, שקוראים לו אפקט קפילריות, שפשוט המים עולים כמה סנטימטרים, וראיתי גם דירות שזה עלה גם 30 או 35 סנטימטר לגובה בעלייה קפילרית. אז זה סימנים שכבר רואים אותם בעין, אבל הרבה פעמים זה נמצא בהתחלה, ואז אנחנו יכולים לראות את זה רק עם מכשירים, ולא בעצם בעין. וזה מצב שהוא עדיין התחלתי ויותר קל לטפל בו. במידה ויש לנו כבר רטיבות בבית, מה שצריך לעשות זה לייבש את המצע של הבית, קודם כל לפתור את הבעיה, את התקלה, לאחר מכן לייבש את המצע. במקרים מסוימים זה כבר לא יעבוד לייבש את המצע, צריך להחליף את המצע. המצע זה בעצם הסומסום או החול שיש לנו מתחת לדירה, בדירות חדשות היום זה רק סומסום, אין יותר חול. ואחרי שייבשנו את הכל ושהכל בסדר, אפשר להחזיר את הריצוף כמו שצריך. טוב, אז אני רוצה לספר לכם סיפור שקרה לנו. זה לא סיפור שראינו הרבה, אבל זה גם לא הפעם היחידה שראינו את זה. הגעתי לדירה, דירה חדשה שנמסרה באותו יום, ממש באותו יום, לא השתמשו עדיין במערכות, ורק באותו בוקר פתרו קצת ברזים, לא יותר מדי. מה שקרה, אנחנו מתחילים את הבדיקה, אנחנו עושים את כל הבדיקה, מבחינת הלחץ הכל היה תקין, מבחינת הברזים, הצנרות, הכל היה נראה בסדר, והתחלנו לצלם את הקו, צילמנו את הקו בסיב אופטי, הקו בעצם שיוצא מהנקודת ביקורת של החדר רחצה, אל הצינור הוורטיקלי. הצינור הוורטיקלי זה בעצם הצינור שיורד בכל הבניין, משם כל צנרת הביוב בסוף של הבניין יוצאת לצינורות שהם ורטיקליים, ומשם כל דירה יוצאת ויורדים עד למטה. בעצם בקו הזה אנחנו רואים איזה עצם זר בתוך הצינור, אז אנחנו מסתכלים ומנסים לנתח את זה, ומבינים שמדובר ממש במסמר, זה אפילו שתי מסמרים, שהיו בתוך הצינור. והחור הזה בעצם גרם למים לנזול משם, ולנזול ולנזול ולנזול, ועדיין היינו בהתחלה ולא הייתה רטיבות בכלל בדירה, לא היה כלום, כי עדיין לא ראו את זה. ובסופו של דבר כזה, לאחר שבוע, שבועיים, חודש של שימוש וטיפות שיוצאות כל יום, מה שהיה קורה, היה לנו ממש רטיבות בכל הדירה. ומנענו את זה מראש כי יכלנו לראות את הדבר הזה. הקבלן, אחרי שהוא קיבל את האמצעים, אפילו לא חיכינו לשלוח את הדוח, צילמתי את הדברים, העברתי לוואטסאפ ללקוח, שיוכל להציף את זה לקבלן מיד. דווקא הקבלן בסדר, הוא הבין את הבעיה, הוא ישר טיפל בדברים. ומה שמעניין זה איך מגיעים למצב שיש לנו מסמרים בתור צינור. אז הפתרון היחיד, ותגידו לי אם יש לכם רעיון אחר, וזה גם מה שהקבלן בעצמו היה מסכים איתו, שכנראה יש לנו פועל שממש ביצע פה חבלה בסיפור הזה. וזה דברים שזה לא פעם היחידה ראיתי דברים אחרים, ראיתי בטון גם בתור צינור, דברים שהם יותר קלים לראות, אבל פה זה היה יותר קשה לראות, וללא מצלמה לא יכולנו לראות את הדבר הזה. חשוב להבין שכל דבר כזה שלא עולים עליו בזמן, פשוט מתפתח ומתפתח, ואז אנחנו מגיעים למצבים שיש לנו נזקים יותר גדולים. אם זה רק נזקים לקירות, לריצוף, לייבש ודברים כאלה, זה עלות, אבל זה עלות שעוד מוגבלת. העלות הרבה יותר גדולה היא בעצם עלות של ריהוט, של דברים בבית שנרטבים, נהרסים, בגלל שלא שמנו לב והתחלחל לנו מים בכל הדירה. אז אם אתם מקבלים דירה חדשה, אל תתנו לגורל להחליט אם יהיה לכם רטיבות או לא יהיה לכם רטיבות, פשוט תדברו איתנו, ניתן לכם הצעת מחיר לבדק בית, נגיע אליכם, נבדוק את הכל בצורה הכי קפדנית, ונפיק לכם דוח שהוא קביל בבית משפט. אם אהבתם את הסרטון, אני רוצה להמשיך ולעשות עוד סרטונים בסגנון הזה, בבקשה תעשו לייק, תירשמו לערוץ, ואני אבין שבאמת סרטון כזה זה סרטון שמעניין אתכם. תודה רבה לכם.